כל שנה אותו דבר, זה מדהים ומוזר, איך לזכור את השמות של כל התלמידים. נוסחתן על הקליטה, זו שליטה בכיתה. לכו תזהו אתם את כל הפרצופים. למה אין להם צמידים, תג עם שם של עובדים? לא מספיק שהם באים עם אותה חולצה. יש את זו שישנה, לילה טוב נשמה. יש את הג'ינג'י שתמיד מגיע באיחור. זאת קלמר 8 תאים, יש גם זוג ספורטאים. ילד סלוויץ' טונה, הופ צלצול עכשיו נסו לזכור את נכורה אלותם אושרת, שירה בן, שירה בת, אלמסטה ואריאל ונועם בלי אבב. שכבת על אלמוג אגם, איזה ברוך כמה ים. מחליפים מקום, נמחק קליטה של זיכרון. דור ודורי דוריאן, אוריה, נריה, אליה, לי ואלין. מאי ויולי אללי, הללי, אוי ולי. ראיתי ואמיתי, מימי ימי. אין למוח עוד כוחות, המורות פה בוכות. אין מצב לזכור שמות ולחבר פנים. זיב סיוון, בן שרוי בחשבן, רק התחלנו בחגים, הכל מההתחלה. דורון, דורית, די כבר. כמה אפשר לזכור? גלי, רלי. נו בסדר, מי עוד פה? אמרי, עומרי, אותו דבר.